טוב, בואו נתחיל. אנחנו עושים שיפון פיוז משין נוסף. מה ניקח? ושכחתי, תשימו לייק, סאב ופעמון. תכתבו לי בתגובות מה לשים פעם הבאה. אוקיי? בואו נתחיל. ניקח את זה, סלט, שים אותו כאן ככה יפה. הנה יש לנו 1. דבר שני, מה ניקח? אוקיי, יש לי פנס. נשים אותו כאן, נארגן אותו כזה יפה. עכשיו נלך להפעיל את הידית, כמו שאנחנו תמיד עושים. תסתכלו. ברגע שאני מושך בידית, הקסם יפעל. לפני תכתבו מה לדעתכם יצא ותשימו לייק. מוכנים? אוקיי, בואו נלך. ומוכנים? תנחשו מה יצא בתגובות. 3, 2, 1, גו! מנורת קסמים! הללויה! שימו שם.